ואת ריבועי הפליז הללו. כן, שגר הסופר והיוצר מתי שמואלוף שמתגורר בברלין. שלום מתי. היי, שלום, ערב טוב. ערב טוב, כן. קודם כל, רק בשביל המאזינים, נסביר שיש דילי קטן של 3 שניות. קודם כל, איך מבחינתך יום השואה בברלין, היום, יש לזה איזושהי משמעות, חשיבות? יש סיילים ספציפיים? אני אישית חווה את זה מהפייסבוק כבר, מאתמול, דברים שאני קורא ורואה ו... אבל בעיר עצמה אני, חוץ משאני שמעתי על זה בפיצ'ר של NPR, שאני מקשיב לו לפעמים על האופניים, אבל אני לא הלכתי לאיזה אירוע מיוחד. אני דיברתם על האבנים האלו, אז הם ליד הבית שלי. כל פעם שאני הולך לסופרמרקט או יוצא מהבית, אני רואה אותם וחושב מי האנשים האלה שגרו. מי האנשים שגרו? איך קראו לאנשים שגרו בבית שלך? אתה מזוכר? זה לא בבית שלי, זה בית ליד, אבל ברחוב יש משתחת שטרן, יעקב שטרן, לא זוכר את התאריך, אבל יש שתי תאריכים, את התאריך שהוא גר ואת התאריך שהוא... אז זהו, התאריך שגירשו אותם מהבית והתאריך שהם נרצחו. כמה שנים, מתי, כמה שנים אתה גר בברלין? 2.5. ויש משהו... רגע, אני רוצה לשאול אותו למה הוא גר בברלין. טוב, תשאלי. למה אתה גר בברלין? זו שאלה מורכבת, אבל כלומר, לענות עליה... בתשובה ממוקדת. אז אני לקחתי פסק זמן מהחברה הישראלית. אני עדיין מנהל דו-שיח עם החברה הישראלית מברלין. כתבתי כאן טור לארץ עד לא מזמן... אני כותב כאן את הרומן הבא שלי. אבל יש מלא ישראלים בברלין היום, לא? זאת אומרת, איך אפשר באמת לברוח מהחברה הישראלית כשהיא בורחת לברלין בהמוניה? אני לא בורח, אני לא השתמשתי במילה בורח. לא, לא, בפסק זמן. אני אוהב את החברה הישראלית. כן, אין לי בעיה לראות. אני עבדו גם גיליתי שיש לי שכן אחד ישראלי, והזמינתי מחר ליכולת לא חמין, אז אני אלך. ושמחה, אני אוהב לשמוע עברית, אני אוהב לי, אני, זה מאוד מעניין אותי גם פוליטית, איך הקהילה כאן מגדירה את עצמה וחברתית, ויש פה המון המון אנשים שיוצרים, ואנשים ממש מעניינים שבאים לכאן, ויש לי חברים חדשים, כלומר, אז שיהיה לך חבר שהוא או יהודי או ישראלי, שהוא, שלא הכרת אותו בישראל, אז זה ברכה. תגדיל את המעגל של העולמות שאתה... כן, אתה מרגיש שהכתיבה שלך השתנתה? אבל זה לא אומר, אם יחפית לארצות הברית או... כן, אז אני שאלה, אתה מרגיש שהכתיבה שלך השתנתה? שהאופן שבו אתה כותב השתנה, הנושאים? אתה מרגיש נגיד שיש ציפייה ממך בגלל שאתה ישראלי, יהודי בברלין, להכניס את השואה לתוך היצירות שלך או לתוך השיחות? כי נראה לי שבאופן פרדוקסלי דווקא המעבר לברלין אז יצר איזושהי ציפייה ממך לעסוק בשואה. למרות שפה בארץ עסקתי בעיקר בזהות המזרחית. כן, להיות מאגר ולהיות במקום שהוא דיאספורי, משנה לגמרי את הנושאים, את הדרך בה אתה כותב, אתה לא יכול להתעלם מהנתק שיש לך בעצם עם כל המקום שהיית ממוקם בו, זהותית וחברתית. השואה היא... היא כל הזמן קוראת לי לכתוב עליה, זה בכלל לא קשור לציפיות שאני מרגיש מאנשים בחוץ היום. זה קורה לי כמעט בכל רגע, אני עכשיו כותב את הספר שאני רוצה לכתוב, אבל אני מגלה שאת הספר הבא שלי כבר אחריו, אני רוצה בהחלט לקפוץ לנושא ולכל הסיפורים שאני שומע, אני כל הזמן שומע סיפורים, אני כל שבוע כמעט שומע מאנשים שאו ממכרים או מ... או מאנשים שאני מכיר אפילו אישית, כל פעם יש איזה סיפור חדש שמגיע על... עכשיו שמעתי, נגיד, הייתי במסיבה לאחד במים עם קומוניסטים מזרח גרמני, ושמעתי סיפור על אחד האנשים שבאו להתנקש בהיטלר, ואיך בסוף זה לא יצא, כי הפצצה שהוא היה צריך לקבל בתוך מזוודה לא הגיעה אליו, ומישהי סיפרה לי באופן אישי שהכירה אותו, ואיך הוא הצטער על זה שהוא הצליח להרוג את היטלר, ואני בכלל הייתי בשוק איך הוא יכול להתקרב להיטלר, זאת אומרת, איך הוא יכול לזה, אמרה לי, הוא גם נראה לגמרי עם עיניים כחולות, זה שער בלונדיני, והוא היה
לצעירים כאילו שהיו חלק מהמחתרת, שהצטרפו למחתרת של שנים, איך קוראים לזה, המחתרת הוורד? כן. לבן, שושל הלבן? כן, ורד הלבן. זה היה מאוד מעניין, אני, ובדיוק אמרתי לה את זה, שאני רוצה לכתוב את הספר לא הקרוב שלי, אבל אתה בא על השואה, אז היא אמרה לי שאני בהחלט צריך להקשיב לאן החיים לוקחים אותי, ודווקא אני חושב שלכתוב על השואה זה לא לכתוב על העבר, זה לכתוב על ההווה, כי הפשיזם הוא לא מעשה של זמן מסוים, הוא החלטה של אנשים להתנהג, יש פה היום נאו-נאצים שהם קוראים נגד המוסלמים, נגד להביא לכאן פליטים סורים, והם הולכים עם דגל ישראל. אז זו שאלה. וואי, יש לך הרבה פחות שקט ממה שיש לנו כאן. זהו, באמת, מתי, אתה כאילו רוצה פסק זמן, אבל מסתבר שאי אפשר לברוח באמת. יצא לך תורתית. רוב תודות, תמשיך ליצור. ותחזור. נכון? או שלא, אולי הוא לא יחזור. אני חושבת, אני מאמרת שמתי יחזור. שיעשה מה שטוב לו.